ילדות זה להיות בשירותים עם דלת פתוחה. בית זה להיות בשירותים ולא לפחד לשבת על האסלה. אהבה זה לא לפחד להגיד שאני צריכה לשירותים גם באמצע סקס. תשוקה, אין תשוקה כשיש מאיר רגיז. סליחה לשירותים, הולכת לשירותים, נמצאת בשירותים, יוצאת מהשירותים. צריכה לשירותים, הולכת לשירותים, נמצאת בשירותים, יוצאת מהשירותים. צריכה לשירותים, הולכת לשירותים, נמצאת בשירותים, יוצאת מהשירותים. צריכה לשירותים, הולכת לשירותים, נמצאת בשירותים, יוצאת מהשירותים. מה לא ניסינו, אה? להפסיק עם החומוס, להפסיק עם התחינה, להפסיק עם האוכל, כדורי פחם. איזה בן אדם הגיוני מפסיק לאכול חומוס ותחינה ואוכל, אבל מסכים לאכול פחם. אפילו להירגע ניסינו. להירגע, אומרים שזה עוזר. אז אומרים שינסו הם להירגע אם הם כל כך חכמים. הם האנשים הלא שירותים, חסרי מאי שכמוהם. לפחות לי יש שפע של זמן לכתוב שירים. פואטיקה. פואטיקה זה לכתוב שיר על גלים נייר טואלט. טוב לי, מקורבן בתוך עצמי, מגולגל, מגולגל, מגולגל. אך החיים קוראים ממני פיסה אחר פיסה. אני נתלש, נמאך, נמרח, מלוכלך, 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 סופג מכם את שארית הבהמיות ומושלך. שייכות. יש רגשי שייכות אבותים ביני לבין המאי שלי. השייכות מובנית כבר בשמו מאי. כשמאי מתרגש, אנו מתרגשים ביחד. כשמאי מתרגז, אנו רגיזים ביחד. כשמאי מתאהב, כשמאי מתאהב, תשמע אהובי. מאי מתרונן לקראתך, מלחשש מילות אהבה. מאי מתרחב משמחה כשאתה כאן קרוב ומתכווץ כשאתה הולך. שים ידך על מאי והרגש את פעיותיו הבלתי סדירות, רפת קטנה ואוהבת. כל המו ומו מתאספים לקראתך, רוטטים. אבל חכה שנייה, אני פשוט צריכה לשירותים.